אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים אהב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה לי טוב, אמא. קהל קדוש, באר יעקב, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל שנמצא כאן, האבלים, הקדוש ברוך הוא ינחם אתכם, שבעזרת השם תהיה נשמת האימא, אליזה, שמואל, בת גטה, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, אנחנו בעזרת השם, ככה ניגע באיזה נקודה שמאוד מאוד חשוב לי שניגע בה, נקודה שמי שמכיר את השיעורים שלי יודע כמה הנקודה הזו רגישה אצלי, כמה הנקודה הזו היא נקודה שאתה מגיע לסוכת אבלים, במיוחד בסיטואציה שמאבדים אימא. אז אומר הזוהר הקדוש, אדם שמאבד את אחד מהוריו, במיוחד את האימא שמרחם אמו יצא, נקראת אימא אדמה, אומר הזוהר הקדוש, שנלקח ממנו חלק ממנו, ממש ככה, שלושה שותפים לאדם, ושותף אחד נלקח ממנו. זה חס ושלום, חס ושלום, מי שחווה את זה עכשיו חווה את זה, לאבד אחד מההורים, לאבד אימא, אומר הזוהר הקדוש, זה נאבד חלק ממנו, משהו שהוא שייך לו. זה כמו עכשיו אתה לוקח משהו מהאדמה ואתה עוקר את זה. אתה אחר כך אומר, אני אחזיר את זה לאיזה מקום אחר, זה לא בטוח שזה יצמח שם ויגדל שם, כי זה לא האדמה שבה הוא צמח וגדל ויצא ממנה. אבא ואמא, אומר הזוהר הקדוש, זה המקום, זה אמא האדמה. זה הדבר הטבעי, זה הדבר שממנו יצאת. זה אין לו תחליף, אין לו מקום אחר. זה אם נעקרת, אם עקרו אותך משם, אתה עקור, אתה נגמר, אתה נגמר הסיפור שלך, אתה כל החיים מתהלך יום יום, אתה נהנה, אתה מחייך, אתה חווה, אבל אתה כל מה שאתה לא עושה, אתה חסר, אומר הזוהר. זה להבדיל, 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 מי שחס שלום, אין לו זוג הורים, אז לא משנה מה הוא יחווה, איזה אירוע הוא יעשה. הוא פתאום נזכר, בואי נה, אני עכשיו מחתן את הילד שלי, ואין לי פה את האימא שלי, אין לי פה את זאת שתמיד שמחה אותי וחיכתה לשמחה שלי. אומר הזוהר, עד כדי כך שאבא ואמא לא קיימים לאדם, שמחתו אינה שלמה בעולם. השמחה שלו לא שלמה. אין לו שמחה שלמה. על אחת כמה וכמה, אומר הזוהר, מי שמכבד את אביו ואת אמו ביותר, כמה שיותר עושה להם כבוד, פתאום מרגיש
נעקר ממני משהו חשוב. אנחנו, כמה אנחנו, אמר לי פעם מישהו, אני מאמין רק בעשרת הדיברות. אמרתי לו, זה כפירה בתורה, אתה יודע את זה. כן, אבל מותר לי להאמין רק בזה. אמרתי, אני אגיד לך את האמת, הלוואי היינו מקיימים רק את זה. תאמין לי, כל התורה זה עשרת הדיברות. אומר הקדוש ברוך הוא, תקרא את עשרת הדיברות, תבין מי זה אבא ואמא בשבילי. כל האבן הראשונה זה אני ואתה, אומר השם. האבן השנייה זה אתם ביניכם. ואת ההורים שמתי באבן של ביני לביניכם. שתדע שאבא ואמא זה אני ואתם. הם לא זוג חברים, הם לא חברים בעבודה, הם לא שותפים בעבודה, הם לא איזה חברים או חברי ילדות או אחים. אבא ואמא זה אני, אומר השם. אני אומר את זה בהרבה הרבה הרבה שיעורים שלי, מי שמכיר את השיעורים שלי שמע כבר, אני לא מתכוון לחזור על זה פה שוב, אבל אני רוצה להגיד לכם שבכל סוכת אבלים שתגיעו, אתם לא תמצאו שום הבדל בסוכת אבלים. אף פעם אין הבדל בסוכת אבלים. אולי הפרצופים של האבלים והמנחמים שונה. אולי הצבע שונה. אולי העדה שונה. אבל אותם מנהגים. הנה אהרון, הנה פה, הם יושבים פה. האחים, הבנים יושבים על שרפרף. המשפחה, הקרובים שחייבים בדיני אבלות. ישיבה כאלה לפי שולחן ערוך. הם יושבים על שרפרף צמוד לקרקע, הם לא יושבים על כיסא כדרך כל הארץ, חולצתם קרועה, מה ששלנו הוא שלמה. היום פה אתם לא תשמעו שום דבר, או אף אחד חוץ מבן תורה לא יחזיק מיקרופון וידבר. בכל סוכת אבלים, אם יש מישהו שמדבר, אז הוא מדבר רק דברי תורה, כי רק זה מועיל לנשמה. ובסוף הדברי תורה הוא אומר סוף משנה באבות, לא חלק אחד, שישה חלקים, רבי חנניה בן הקשיא אומר. ואחרי שהוא מסיים, קמים האבלים וקוראים, התגדל והתקדש שמי רבה. ואחרי זה כולנו פה יוצאים ואומרים לאבלים מן השמיים, תנוחמו. איפה שלא תלך החצב 24, החצב 100 ולא יודע כמה. אולי זה רחוב אחד, שתי רחובות. אבל בכל סוכת אבלים שתיכנס אליה, אולי העדה תהיה שונה, אולי הפרצופים יהיו שונים, אולי הצבעים קצת קיים או בהירים יותר או פחות. אבל אותם מנהגים תמצא. אתה תמצא בכל מקום נוהגים אותו מנהג אסי אהוב שלי. כולם נוהגים מנהג יהודי, על פי שולחן ערוך, על פי מרן הבית יוסף, על פי תורתנו הקדושה, שאבלים על הרצפה חולצתם קרועה. יהיה מישהו שידבר דברי תורה, בסוף הדברי תורה רבי חנניה בן הקשיא, וקמים האבלים לקרוא התגדל והתקדש שמי רבה, כך אומר המדרש. אומר, ותלך לעוד סוכת אבלים באותו יום, שעה אחרי, יום ראשון שלהם, גם יום ראשון שלהם, ולא תמצא שום הבדל. אבל יש הבדל אחד קטן שאתה תמצא בסוכות אבלים. יש הבדל אחד קטן שכל אחד כאן שהיה בסוכת אבלים, תמיד ימצא אותו חיים ניגרים. כל מקום אתה תלך, אותו דבר סוכת אבלים. סוכה, כיסאות, אוכל. אבל יש, יותר נכון, אין הבדל בסוכת אבלים. אבל יש הבדל אחד קטן. אומר רבי בגמרא, ההבדל הוא אחד קטן. מה ההבדל? ההבדל הוא אומר שאני הייתי בן 12, הייתי בשתי סוכות אבלים באותו יום. למה? למדתי מה המעלה של לבוא לסוכת אבלים. ככה כתוב בקהלת. טוב ללכת אל בית האבל מאל בית משתה, כי זה סוף כל האדם והחי ייתן אל ליבו. עדיף לבוא למקום של עצב מאשר למקום של שמחה. למה? כי במקום של עצב הלב נפתח להבין שכולם בסוף הולכים מכאן. אז ילד בן 12 כבר חוזר בתשובה, ובמקום של שמחה ומשתה ובודקה ורדבול, בן 70 בטוח שהחיים רק מתחילים. שפה בן 12 נפתח לו הלב. ויש הרבה הבדלים. כמו למשל פה אם יש אויבים, פה כולם פותחים את הלב, נעשים אוהבים, עושים שלום. אבל איפה שיש וודקות ומשתה וחתונה וחפלה, אפשר לבוא החברים הכי טובים ולצאת דוקרים ואויבים. יש הרבה הבדלים למה עדיף לבוא לכאן מאשר למקום של חפלות. אומר רבי, אני הייתי בן 12 שראיתי סוכות אבלים לראשונה.
אומר, ולא מציתי הבדל שם. ולאחר 70 שנה אהרון, אומר, אני רוצה להגיד לכם מה ראיתי בשתי סוכות אבלים. הבדל אחד לא ראיתי. כולם נהגו אותו מנהג יהודי. כולם עשו בדיוק כמו שכתוב בשולחן ערוך. אבל היה רק הבדל אחד קטן. הוא אומר, סוכת אבלים ראשונה שנכנסתי, היה שם בן שקבר את אמא שלו. יום ראשון הוא בכה, יום שני הוא בכה פחות, יום שלישי הוא כבר לא בכה. ביום הרביעי הוא כבר חייך לחברים שבאו, ביום החמישי כבר היה דחקות בסוכה, ביום השישי הוא כבר חיכה לקום, בשביעי לא נוח. הוא אומר, ושהוא קם מהשבעה, הוא כבר חיכה, אתה יודע, לרגע של להתגלח, להסתפר, לגזוז, כבר לא נעים, לא כיף. אתה עושה מקלחת, אתה כבר אומר, די, חלס, יאללה, די, נגמר. נגמר השבוע הזה. ואז מגיע השלושים, והזכרה, והנחת רווחה. ואז אתה מחכה שתיגמר השנה, אתה מחזה, אתה אומר, יאללה, נו, בוא נחזור לבלות. מותר לך להסתדיון של ביתר נגד זה שם, או אסור, לא יודע מה. מוזיקה אפשר, ואם זה זה, נו, יאללה, אתה יודע מה, אני... ולעשות מנגל אפשר, או שלא, מה, תגידי מה, זה, מה, ללחות תבלות, מה, כתוב שם, מותר. אבל אחרי שנה אין שאלות, הוא חוזר בכל הכוח. הוא כמו דובי, נוסע לדובאי. הוא חייב לעשות חיים, להתמסטל. יש טבח שמו חוזר לבלות. ריש גלי בקבל עם ועדה. אני אחרי השנה. וככה עוברים שנה, שנתיים. אומר רבי, שנתיים, שלוש, מניינים מניינים פחותים. כמעט לא באים אנשים. הילד כבר בקושי זוכר את ההורים, כבר לא עושה לו השכרה, לא עושה לו שום דבר, זהו. אומר, וככה הילדים חיים, ממשיכים את החיים, אומר, אבל זו סוכת אבלים ראשונה שהייתי. סוכת אבלים שנייה שהייתי באותו יום לפני 70 שנה, לא היה הבדל, אומר רבי. הכל היה אותו דבר. אותו דבר, אבלים על הרצפה, חולצתם קרועה, נחמים כדרך כל הארץ, דרשן, הכל היה בול, רק היה הבדל אחד קטן. שם זו הייתה אמא שישבה שבעה על הבן שלה. הוא אומר, והיא בכתה ביום הראשון, בכתה בשני, בכתה בשלישי, בכתה ברביעי, היא בכתה בחמישי, בשישי, בשבעה היא עדיין בוכה, בחודש היא מייללת, בשנה היא לא מפסיקה לבכות, שנתיים, שלוש, אומר רבי, וזה אתה חוזר אני מבית העלמין, ומעיד אני בחיי אחרי 70 שנה, שלא פסקה הדימה של האמא שקברה בנה לפני 70 שנה. אומר, אני חייתי 70 שנה בשתי סוכות אבלים, הסיפור שם היה שונה. הדמעות לא הפסיקו במקום שקברה אמא את הבן שלה. כי האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אמא ואבא מוכנים למות למען הילד. ילד לא מוכן לתת חיים דקה למען ההורים. לצערי היום אני רואה אנשים שאבא יושב בבית, בא לשיעורים שלי, הוא אומר לי, אני כל כך מעריץ את השיעורים שלך, אני אומר לו, מה יש להריץ את השיעורים? הוא אומר לי, אני כבר 4 חודשים לא ראיתי את הבן שלי הגדול. הוא אומר לו, איך זה יכול להיות? מה, איפה הוא גר? בחול? הוא אומר לי, לא, איפה? הוא אומר לו, ממש, הוא גר 4 דקות נסיעה, ממני 20 דקות הליכה. אמרתי לו, אז למה הוא לא בא? הוא אומר לי, הטענה שלו שהוא עסוק. איזה בושה זה לילדים, שזו הטענה שלהם שהם עסוקים. אני לא אגיד לכם, יותר מזה אני אחמיר, ואני ממש ממש לא עושה חשבון על מה שאני אומר. ואני עומד אחרי כל המילים שלי, ולמי שיש בעיה, עדיף לו שלא ישמע, יש אחרים שיגידו אחרת, בעיה שלהם. אני טוען טענה, שמי שמושיב סנדק לא את אבא שלו, בעיניי הוא מנוול גדול. כי אם יש מישהו יותר ראוי מכל אדם אחר, לכבד אותו שיהיה סנדק, של הנכד שלו, זה רק האבא שלך, זה הסבא של הילד. שום רב אחר. בחיים לא רב. קודם כל אבא שלי. למה? כי יש אחד שהיה מוכן לחיות בשבילי, לעבוד בשבילי, להזיע בשבילי, למות בשבילי. במיוחד האבא שלנו. לא האבות של היום, מחרתות האלה. האבות האמיתיים, האימהות האמיתיות האלה. שאם לך כואב בציפורן, היא מוכנה שירד ליד. אז אתה אומר לעצמך, איך אתה לא מתבייש? יש לך אבא שעשה למענך, נתן לך. אני אומר גם איך אתה לא רואה, איך אתה לא פותח עיניים חיים. אתה תעשה שיחת טלפון לאבא, הוא ימחור כליה בשבילך. תעשה שיחת טלפון לחבר, בבקש עזרה, יגיד לך, תמתין כמה דקות, תחזור, אתה חוזר אליו. חסם אותך. המלוי שאליו חייבתם, אינו זמין כעת. עוד שני עושה לך שיר של מושי קפי, אני לא זמין. ואני לא פנוי.
תגיד לאבא שלך, אבא, הפסדתי אתמול בטקסס הולדם. יכעס עליך, מה אתה צריך? אבא, קח משכנתה על הבית, ייקח, תמכור את הבית, תמכור. עד שהוא ימכור את עצמו בשבילך. והשארנו אותם אחרונים, אומר רבי נחמן אומר. איזה בושה זה לאנשים, שלא יודעים שערך של אבא ואמא זה ערך עליון. אתה מחפש לתת כבוד, יש ראשון ואחרון לכבד אותו, זה אבא ואמא שלך. אני אמרתי את זה בכמה שיעורים, אסי, אנשים נפגעו ממני, וטוב שככה. אני אומר לכם את זה גם פה. ונשים, ההפך, לא, אל תיפגעו. תחשבו שחס ושלום, זה היה אצלכם בבית שזה היה קורה. אני אומר, יש אישה אחת, שמואל, אישה אחת, בעולם הזה, שלעולם לא תבגוד בך, לא תתבע אותך מזונות, לא תגרום לך להתאבד בפסי רכבת, ואם יצאת נכה או אלום קרב ממלחמה בעזה, יד 120 תסחוב אותך בכיסא גלגלים ולא תגיד התעייפתי. ואם אתה איזה נרקומן, תגיד צדיק. ואם אתה מכוער, תגיד יפה. זאת אמא שלך. היחידה בעולם שלא טובעת, לא בוגדת, לא סורחת, לא עוזבת, לא נוטשת, מטפלת. זאת אמא שלך. והיום אצל כולם, כולם לפני אמא. הכל לפני אמא. החברה שלו, הידידה שלו, החברה לה... כולם זה אמא, אבל איפה אמא שלך? מרחם בחוץ אנשים, מה חסר לך? אני אתן לך. מה אצלך? באהבה, נשמה, תאורה, אהבה. אמא שלך במקולת כבר 4 שנים חייבת 9,000 שקל. חשבת פעם לסגור לה? חשבת פעם לעזור לה? כמה האכילו אותנו, קילחו אותנו, הלבישו אותנו. פעם חשבנו ללכת לעשות להם קנייה של בגדים, קנייה של נעליים, לתת לה איזה כרטיס אמא סי, לכי תהני סוף שבוע. כמה הנאות עשו למעננו? כמה דאגו לנו? כמה לא עזבו אותנו? בושה לילדים האלה שאימא שלהם לא מרגישה טוב. אימא שלהם חולה במיטה שוכבת. הייתי שם אתמול. הייתי שם שבוע שעבר, די. אימא שלך פעם עזבה את המיטה שלך שהיית חולה. חום 38. אפילו לא רותח. אימא שלך לא עוזבת אותך עד שאתה לא חוזר ל-36. מה שצריך להיות שם בול, 3-6. איך אומרת הגמרא, כמה בושה לישראל שלא שלחו הוריהם, בניהם לבתי יתומים. מישהו פה גדל בבית יתומים, אז יקום איזה אחד ויגיד לי, לא. יופי, למה לא? לא, כי אני לא יתום, יש לי אבא ואמא. אתה צודק, קוש קוש. אז לא גדלת בבית יתומים? לא, למה שאני גדל, יש לי אבא ואמא. אתה צודק. איפה ההורים שלך? הם בבית אבות. למה? נו, הם יתומים מילדים? לא הבנתי. לך היה אבא ואמא, לא שלחו אותך לבית יתומים. להם יש ילדים, למה בבית אבות? אומרת הגמרא, אין הבדל בין בית יתומים לבית אבות. בית אבות הולכים אלה שאין מי שיגדל אותם. ויתומים הולכים לבית יתומים כי אין מי שיגדל אותם. ואומרת הגמרא, מה ההבדל בין זקן לבין תינוק? שניהם חדו. מה תינוק, מה זקן? תינוק צריך טיטולים, גם זקן. תינוק צריך שידברו איתו מדי פעם, גם זקן. תינוק צריך שיאכילו אותו, גם זקן. תינוק צריך לרופא מדי פעם, גם זקן. תינוק צריך שירים אותו שהוא נופל, גם זקן. תינוק צריך מקלחת שיעשו לו, גם זקן. תינוק צריך שישרתו אותו, גם זקן. אז למה אותך בתור תינוק לא זרקו ואתה את הזקנים זרקת? נובל. את כל מה שאני אומר לכם פה עכשיו דרשתי כמה וכמה פעמים, ואתם יודעים במה אני גאה שאני עומד פה? לא בתור מרצה חילוני באוניברסיטה הסגורה, הפתוחה, ש-80% מן המחבלים. אני גאה שאת השיעורים האלה שם לא נותנים, בבר אילן. את השיעורים נותנים רק איפה שיש תורה, מצוות ומעשים טובים. את השיעורים האלה ואת הדרשות האלה ואת המוסר הזה דורשים רק איפה שיש יהדות. רק איפה שיש כרח כזה עבה בשולחן ערוך, שנקרא הלכות כיבוד אב ואם. מי ילמד אותנו לעשות כבוד לאבא ואמא שלנו? מי ילמד אותנו שהזוג הזה זה לא עוד איזה זוג בחיים? זה לא עוד זוג אנשים. זה לא עוד סתם חברים או סתם ידידים. זה זוג אלוקים, שותפים של הקדוש ברוך הוא. הלך עד כמה וכמה שיש לנו הורים טובים. נפטרה פה אמא טובה. הורים עם סירות נפש. הורים ש...
עשו הכל למען הילדים. אני מסתכל על ההורים שלנו, אסי אהוב שלי, ואני אומר, ההורים שלנו אשכרה חיו את המשנה באבות, פת במלח תאכל, מים במסורה תשתה, על הארץ תישן, וחיי צער תחיה. כמה צריך להעריך שיש הורים כאלה, שהיו מוכנים לאכול מעט, אבל אתה לא יחסך מה לאכול. שהיו מוכנים לשתות מעט, כדי שלך יהיה לשתות הכל. היו מוכנים לישון על מזרן של 100 שקל, או על הרצפה, כדי שאתה תישן בנוח, לקום בבוקר בביטחה. והיו מוכנים לחיות חיי צער, להיות בצער, להיות מוטרדים, לעבוד קשה, להזיע, בכבוד, ביתר, בנחת, כדי שאתה תחיה חיים. אני מוכן להצטער למענך. איפה הדור של היום? הולכים למסעדה, שמים על פייה, 2,000, 3,000, כל דבר קטן, הזמנה בוולט, ואז הילדים גודים, אין לו מה לתת להם. במקום שהיה חוסך מעצמו, מפנק אותם. אוכל מעט, נותן להם הרבה. היום הוא אוכל הרבה, לא משאיר להם כלום. איפה הצניעות שהייתה להורים פעם, ששותים בקטנה, נהנים? היום הוא בא, בקבוק 900 שקל, בקבוק 2,000 שקל. ואתה בא ואומר לו, אחי, תן איזה 200 שקל צדקה. לא, לזה אין לו. תעזור טיפה לילדים, לא נשאר לו. אנשים פעם היו מסתפקים בקוס מדודה של מים, העיקר של ילדים שלי, יהיה לי מה להשקוט אותם. אנשים היו מסתפקים פעם במזרון דק, העיקר לישון. היום יש אנשים, במקום, איך אני אומר בשיעורים שלי, יש אנשים ישנים על מזרון של 300 שקל, לא הכי נוח, אבל נרדמים כל לילה. ויש כאלה קנו מזרון של הולנדיה ב-20,000, והמזרון הזה ענן, הכי נוח בעולם, רק הוא לא נרדם, הוא לא יודע איך לשלם אותו. פעם אנשים היו חיים חיי צער, תחיה. לא, אני לא רוצה שתהיה בצער, אומר השם. אבל אבא ואמא טובים מוכנים להצטער שלמען הילדים שלהם יהיו חיים, חיים אמיתיים. היום הכל קל, היום הכל בהישג יד, הכל היום מובן מאליו. באר יעקב, לאלה ששמעו אותי כבר מדבר על כיבוד הורים, או שפעם ראשונה שהם שומעים, אני רוצה להגיד לכם בשמחה גדולה בתור אחד שחוזר בתשובה. אני רוצה להגיד לכם שאני גאה שאת הדרשות האלה יש רק איפה שיש תורה ותשובה. איפה שמלמדים אותנו מה זה מעשים טובים. איפה שמלמדים אותנו שאלוקים שווה הורים, הורים שווה אלוקים. את הדרשות האלה לא תמצאו לא בצבא, ולא במשרדי ממשלה, ולא במשטרה, ולא באוניברסיטה ובפקולטה והגימנסיה. ולא באף מכללה, לא מכללת ספיר, ולא מכללת ורד. את השיעורים האלה אתם תמצאו רק איפה שיש תורה, מצוות, ששם למדים אותנו לעשות מעשים טובים, ואין מעשה טוב יותר מלתת כבוד ולמות למען, לחיות למען, לתת את הכבוד הזה להורים. כמה צריך לכבד אותם? כמה צריך, אם יש לך הזדמנות שהם חיים, לטפל בהם? כמה... שאלו את הרב חיים פלאג'י, במה הארכת ימים? אמר להם שהיו לי הורים שותים ולא עזבתי אותם עד יום מותם. הורים שותים זה אבא שצורח סתם בבית. אבא שמפיל דברים, שובר דברים. אבא שמקלל, אומר, אתה לא עשתה למעני כלום, יש לו מחלת שכחה. אומר, היו לי כאלה הורים ולא עזבתי אותם שנייה אחת בחיים. לכן הארכתי ימים. הרב שבדרון, המגיד הירושלמי, דרש דרשה מול אלפים בירושלים. פתאום הוא ראה שלעזרת נשים עוברת זקנה עם מקל, אמא שלו. הוא עצר את הכל, עזב את המיקרופון, לקח את המקל שלו, התחיל ללכת במהירות. קרא לה, אמא, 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 כמו תינוק, אדם זקן. הרב שבדרון, המגיד הירושלמי, אמר לה, אמא, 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 לקח לה את היד. אמר לה, אמא, בוא אני יושיב אותך. הושיב אותה, חזר. אנשים בחרו, אמרו לו, הרב, סיים את השיעור. אומר, למה? התחלתי לדבר איתכם על כיבוד הורים. שיעור יפה הכנתי. הרב, סיים את השיעור. אבל 20 דקות, יש לי שיעור של שעה. עמלתי עליו קשה. הרב, סיים את השיעור, ממי. מה, אתם לא רוצים לשמוע אותי? רוצים, הרב, אבל לא היום. למה? את הכיבוד הורים כבר ראינו, לא צריך לשמוע. ראינו. מה שלא דבר זה לא. ראינו מה זה לכבד אמא. לפני 5.5 שנים
סיפרתי סיפור שזכיתי לפני שנה להוציא עליו ספר להורים וילדים. בעזרת השם הבאתי גם את הספר הזה לכאן. מי שירצה, אני אשמח מאוד שהוא ייקח, אני גם אגיד לכם כמה מילים על הספר. אבל זה ספר שהוא לא עוד ספר על הזאב וכיפה אדומה, או על שלגיה ושיבת הגמדים, או על אליעזר והגזר והמלפפון והגווניה. זה ספר שכל ילד שקרא אותו, או קורא אותו, אפילו הורה ואפילו זקן. דרך אגב, אני לא יודע אם הבחור הזה פה, אם הוא פה, אני אשמח שיבוא לאחרי זה, בשיעור של חיים ניגרין, זה היה ממש, רק הוצאנו את הספר. בסוף השיעור בא לי בחור מבאר יעקב, מפה. אדם שאחר כך התברר לי שהוא בן 70 ומשהו, נכון חיים? 71, 72. אומר לי, דע לך, בן 72, אומר לי, הספר הזה הביא אותי לקבר של אמא שלי אחרי 15 שנה שלא הייתי אצלה בקבר. ולא דיברתי את ה-21 שנה. ספר. מה יש בספר? סיפור אחד קטן, שמואל. על אמא שנתנה חיים לבן שלה. על אמא שנתנה הכל לבן שלה. את כל החיים נתנה לו. טיפלה בו, עשתה למענו הכל בחיים. אבל הילד הזה לא העריך. למה? כי לאמא שלו הייתה בעיה. היה לה מינוס. היה לה עין אחת פחות. וכל מקום שהוא היה הולך והייתה באה אחריו, אז היו נבלים, אומרים, וואי, מה זה, מה זה? שודד קריבי. היו יורדים עליו, אז הוא אומר לאמא, אמא, אל תעשי לי בושות, זוזי. זה אותו ילד שאמא שלו הייתה עושה למענו הכל מהכל. מגדלת אותו, עושה למענו הכל. אבל הוא כל דבר אומר לאמא, אדוושת אותי, אמא, אדוושת אותי, אל תבואי, אל תבואי, אל תבואי, אל תבואי. וככה הוא גדל שנים, שכל דבר ש... אמא, אדוושת אותי, אמא, די. אבל כך הוא גיעות, כך זה. דאגתי לך, חכה, אמא, אל תבואי. שנים עד שהוא גדל. ואז שהוא גדל, הוא עשה מסיבה. אמר לאמא, אני עושה מסיבה, אני עומד להתגייס, אל תצאי מהחדר, תהי סגורה שם. אל תעשה לי פדיחות עם העין שלך. והיא שמעה צרחות וצעקות והיא נבהלה. אז היא יצאה, אמרה לו, יבני, כפרה לך, הכל בסדר. ואז כולם אמרו לו, זאת אמא שלך? אמא, לא. מה זה, בלי עין, איזה מפחידה, כמו גרגמל. אמר לה, אמא, אני לא אסלח לך בחיים שיצאת, ואמרתי לך, אל תצאי. ואז יום אחד הוא הביא חברה, עבר לגור לבד, היא הייתה הולכת אליו, התחננת אליו, חיים שלי, התקשרת אליו, מה חסך לך? פקה פקה לי, מאמא. אמא. יום אחד הביא חברה, אמר לה, תקשיבי לחברה, אמא שלי קצת לא הכי מאה, אתה יודע, תהיה גם חופרת כזו, דואגת, כל הזמן זה, אל תתרגשי, אנחנו לא נהיה פה קבוע. ואז היא הכירה את אמא שלו, ואומרת לו, מה זה זה, יש לך אמא בלי עין? מה זה זה, מה זה? מפחידה אותי, אני לא רוצה שילדים שלי יגדלו עם דבר כזה מפחיד. אמר לה, אל דגי, חיים שלי, לא נגור פה. עבר לגור בארצות הברית, במשך 20 וכמה שנים היה גר בארצות הברית. ניתק קשר עם אמא שלו. ויום אחד בדרך מהעבודה הוא שם דיסק שהיה לו בעל השמשה. אז הוא שם את הדיסק באוטו, ובדיסק היה שיעור תורה של איזה רב באמריקה, שצועק צרחות. מאדר! Mother is mother! דרשה של איזה רב, אבל בשפה האנגלית. והוא התחיל לשמוע, אמא, אמא, אין כמו אמא. אמא, מי תטפל בך כמו אמא? מי תדאג לך כמו אמא? מי תעשה לך כמו אמא? מי תאהב אותך כמו אמא? אמא! פתאום נהיה מרקו. איפה אמא? הרים טלפון, לא עונה. זוכרים את הטלפון של פעם? עד שאתה מגיע לאפס, אתה בא לך למות. לא עונה אמא שלו, מהר, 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 הלך לשדה התעופה, קנה כרטיס טיסה בשדה התעופה. הגיע לארץ, נחת בארץ, לקח מונית, בא לבית של אמא שלו, דופק בדלת. אמא! אין אמא. אמא! אין אמא. אמא! תח, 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 אין אמא. יוצא שכנה, אומרת לו, סליחה, מי אתה? אומר לה, אני בן של רחל. רחל, מה, אתה לא יודע איפה אמא? לא. אמא פה, בהמשך הרחוב, צד שמאל. יש את הנשיא פה, יש שם בית אבות, נקרא גיל הזהב. לך, שאימא שלך שם, לך. עלה על המוני, טרח, לבית אבות, תרגש, רוצה לתת אימא, התגעגע לאימא. פתאום אתה נזכר, איך אומרת הגמרא? אומר הרמב"ם שמואל, תזכור את זה תמיד. אדם מתחיל להעריך
רק שהוא מאבד. טבע האדם בעולם, הוא לא מעריך עד שהוא לא מאבד. הוא קודם כל מאבד, אחרי זה מתחיל להעריך. כל דבר בחיים, על אחת כמה וכמה הורים שהיו לך טובים ועשו למענך ולא הערכת אותם, לא חיבדת אותם, אתה תאבד אותם ואז תבכה, תתחיל להעריך אותם. זה טבע בכל דבר בחיים. שותף טוב, חבר טוב, אח טוב, הורה טוב, בן טוב, לא מעריכים אותם מעשי. אבל כשמאבדים אותם, עוברת תקופה. עוברת תקופה. מתחילים להעריך. אבל מתחילים להעריך רק מתי? כשמאבדים. הגיע לבית אבות, ישבה שם מישהי שחזרה מחופשת לידה. אומר לה, שלום, שלום, איפה אמא שלי? מי זאת אמא שלך? אומר לה, רחל. איזה רחל? חדר 332. עלה למעלה, לא מעלית, לא כלום, בא לחדר 332, פום, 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 דופק בדלת. אמא, אמא! אמא, לא עונה. אמא! אמא! פתאום פותחת את הדלת. אמא, את לא אמא שלי. אומרת, לא נכון. מי אתה? אומר לה, אני הבן של זאת שיושנת בחדר הזה. היא אומרת, לא רק אני יושנת פה. אומר לה, לא, לא, אמרו לי שאימא שלי פה. מי זאת אימא שלך? אומר לה, רחל. ומי אתה? אומר לה, אני הבן שלה. אומרת לו, תיכנס. הוא נכנס. היא אומרת לו, שתדע לך, צר לי לבשר לך, אבל אימא שלך בדיוק לפני שנה נפטרה. לא, כן, בדיוק לפני שנה היא מסרה את נשמתה לבורא, והיא אמרה לי, תזכרי אחותי, יום יבוא הוא יגיע, ושהוא יגיע כנראה שאני כבר לא אהיה כאן, אבל שהוא יגיע, כל עוד את חיה, תעשי טוב, אני משאירה לו פה פתק קטן בתוך מעטפה, תמסרי לו את זה חיים שלי. לוקח את הפתק, יוצא בוכה כולו, קורא את המכתב, היא אומרת לו, בני יקירי, אהובי, מחמד, אני אהבת חיי, נשמה של אמא. אני רוצה לספר לך משהו שאתה לא ידעת אף פעם, אני חייבת להתוודות. כשאתה היית קטן, נסענו למרכז קנדה, במטולה. ושם, בדרך, יש עליות. האוטו התהפך, והתהפכנו, והתדרדרנו לתוך תהום. ובתהום, אבא שלך נהרג במקום. והיה איזה תמרור. בתמרור היה ברזל שנכנס לך לעין. אתה היית פצוע קשה. בא אליי הרופא שהייתי פצוע קל ואמר לי, את אמא של הילד, נכון? כן. אתה יודעת שהוא נשאר בלי עין. הוא אומר, כן, אוי ואבוי. הוא אומר, כן, אבל יש לנו פתרון יחיד לתת לו עין. איך? להוציא את העין שלך לתת לו. היא אמרה, ודאי, מספיק לי לראות את העולם בעין אחת, שהבן שלי יראה עולם בשתי עיניים. אומרת לו, שתדע לך, בן שלי! העין שהתביישת בה זה העין שהבאתי לך אותה. ואתה התביישת במה שנתתי לך, אוהבת אותך, אימא. אנחנו לפעמים חיים את החיים האלה בלי להעריך אותם. לצערי כבר לא לפעמים, ברוב. אנחנו עושים דברים ולא חושבים עליהם. אנחנו מכבדים אנשים שלא מגיע. איך אני אומר את זה, אסי? כל אחד מוכן לשלם על זמר עשרות אלפים. אבל יבוא רב יבקש איזה משהו קטן, לא, הוא גנב. כמה אין לנו ערך לדברים אמיתיים. אתה תבנה היום בית, דלת של דלתות אלון, עם איזשהו קרניז יפה, 4,800 לפני מע"מ. תזמין מזוזה לדלת, 230 שקל מודרת. 230, גנב. אבל הנגר שלקח 4,800, לא גנב. והמזוזה שהוא כתב יום שלם, 200 שקל לבן תורה, הוא גנב. בחיים יש טבע לאדם לא להעריך דברים טובים. יש טבע לאדם לא להעריך אנשים טובים. יש טבע לאדם לא להעריך את מה שיש לך, כי את מה שיש לך אתה לא תעריך עד שתאבד. אדם שיש לו בריאות הוא לא יעריך שהוא בריא עד שהוא לא יכול. נקודה. אדם שמבזבז כל היום של השטויות, הוא לא יעריך את הכסף בכיס עד שהוא לא יישאר מרוקן ויגיד, יאללה, על מה בזבזתי, לא חרם. אם רק הייתי עוצר מעצמי לבזבז על השטות הזו והזו, רק משתי אלה, הייתי בונה עכשיו שתי בתים בבאר יעקב. אבל מתי הוא מחכים ומבין? מתי שכבר נגמר? לכן,
לא רק רציתי לדבר פה על כיבוד הורים, אלא על המעלה הגדולה ביותר שפה נפגשנו היום, זיכוי הרבים. שמואל, ופה אני פונה לך בתור בן שקרא לי להגיע ואוהב אותי, ואני אוהב אותך לא פחות. ואני ממש שמח בך ושמח באסי שהכיר לי אותך, ואסי זה הלב שלי, אני אוהב את אסי. אסי זה איש שאני אוהב אותו, אני לא מסתיר אהבה, כמו שאני לא מסתיר אם אני לא אוהב מישהו, אבל אני אוהב את אסי מאוד. ואני רוצה להגיד לכם משהו. יש ספר שנקרא קו הישר, 102 עמודים שכתב רבי צבי הירש, קיינדובר. והוא מביא בספר קו הישר, שיש לכל אדם חובה בעולם מעשי, וזה לשמור תורה ומצוות ולהיות יהודי עם מעשים נעים וטובים, ולהשתמש בכל דבר שניתן לו לטובה ולקדושה. לצורך העניין, יש לי בריכה בבית. הבריכה הזאת לא אמורה להיות בריכה לבית בושת, נשים ערומות וגברים, ועושים חפלה ומשתכרים. לא לשם כך נתן לי השם בריכה. למה הוא נתן לי? לטבול בה, לנפוש בה, להזמין גברים, להזמין בנפרד נשים, לפנק אנשים שאין להם את האפשרות, שיהנו ממה שנתן אלוקים. יש לנו בחירה בכל דבר, יש לך רכב יפה, תן אותו לחתן וקלה, שיכנסו איתו לחופה. אתה לא אמור לאסוף איתו על הדרך כמה חברות, כי יש לך אוטו יפה. לא לשם כך באוטו יפה. יש לך עיניים יפות, כדי שתראה דברים טובים, ולא כדי שתפיל איתם נשים ואנשים. כל דבר בחיים שהשם נתן, יש לו לא אפשרות אחת, שתי אפשרויות. למטבע יש עץ ופלי. השאלה במה אתה בוחר. לנו ניתן הכל בחיים. ניתנה לנו יד. עם היד הזאת אפשר להרוס, אבל גם אפשר לבנות. עם הפה הזה אפשר לדבר דברים טובים ולהתפלל, ועם הפה הזה אפשר לקלל ולדבר לשון הרע. עם האף הזה אפשר לנשום וגם אפשר להסניף. שאלה מה אתה בוחר לעשות. כל איבר ודבר בחיים שהשם נתן, יש לך בו ברירה. השאלה, מה בחרנו לעשות עם הברירה הזו? ואני אומר לכם פה, ככה אומר הזוהר הקדוש ומביא הארי, אומר, כל הסעודות שאדם יעשה לעילוי נשמת, וכל מה שלא יעשה, לא משתווה לשיעור תורה אחד, שמשלים בו את מה שהיה חסר לנשמת מי שאהב. לצורך העניין, כן? יש פה מישהו שנפטר לו אבא או אמא, והאבא או אמא האלה היו חסרים באיזה מצווה. אתה יודע עם עצמך, אבא שלי לא שמר שבת. תביא מישהו, תארגן שיעור גדול, תביא רב שידבר על מעלת השבת, ושהוא ידבר על מעלת השבת ושמירת השבת, אם אחד יקבל שמירת שבת, זה השבת שאבא שלך או אמא שלך לא שמרו. ואז בזכות שאחד שמר, נתת למי שלא שמר את הזכות הזו. ואין זכות בעולם שמנקה את הנשמה יותר ממעלת זיכוי הרבים. כי אתה לא יכול להחזיר לאמא שלך בגדים, נעליים, גרביים, תחתונים, גופיות, ומטעמים ואוכל וסנדוויצ'ים שהייתה מכינה לך בבוקר. אתה לא יכול להחזיר לה את זה. אתה יכול לעשות את הקבר עם המצבה הכי מעודרת. זה לא מה שיעלה את הנשמה גבוהה יותר. כל הקברי צדיקים זה מצבות פשוטות. הם למעלה, בזכות תורה ומצוות. היום אמא לא כאן. אדם חכם צריך לחשוב חכם. השם יסד בחוכמה את הארץ. שהקדוש ברוך הוא יסד את העולם וברא בו הכל. זהב, נפט, גז, יהלומים, פירות, ירקות, כדי שכולנו נשתמש בהם, כדי שכולנו נהנה מהם. אתם פה היום בתור ילדים להורים. אם יש שנה אחת להורים שלכם היום שאתם יכולים לענג אותם, לקלח אותם, לשמח אותם, זה להשלים את מה שחסר להם. את המצוות שהם היו חסרים בהם, להשלים להם. כי רק בזה אפשר להעלות את הנשמה שלהם, על ידי תורה, מצוות ומעשים טובים. אם מישהו פה רוצה לעשות טובה לנשמה של מישהו שהוא אוהב, תבדוק עם עצמך שאתה מכיר אותו, מה היה חסר לו. תביא מישהו שידבר על הנושא הזה. איך אומר הארי? ייתכן ולא הנחת תפילין בחייך, והעונש של זה גדול. אבל מה לעשות שאינך כבר כאן? כתוב הרי במתים חופשי, מתים לא יכולים לקיים מצוות. אומר לך, שם כך השארת את בניך, שישלימו את מצוותיך אשר לא עשית בחייך. תבין, אם עכשיו מישהו לא שמר על מצוות התפילין, לא קיים, לא הניח, שיעור אחד תורה שאדם עושה לעילוי נשמתו של זה שלא הניח, וארבע מקבלים על עצמם. הבן אדם שלא הניח תפילין כל בוקר קם עם ארבע תפילין על היד. למה? כי בזכותו, בזכות השיעור שעשו לנשמתו, יש עכשיו מישהו שיניח.
כמה? ארבע. אז לא אחד הוא מניח למעלה, ארבע. קנית עכשיו תפילין לאיזה ילד שאין לו? לעילוי נשמת האבא שלי. אתה יודע שילד הזה אברך, ילד בן תורה, הוא מניח כל בוקר. עכשיו כל בוקר שהוא מניח, אבא שלך מניח את מה שהוא לא הניח שהיה כאן. כי הוא לא יכול לקנות לעצמו את המצווה, יש לו את הבן שלו, את החבר שלו, את השותף שלו, שישלים לו. זה מעלת זיכוי הרבים. גדולה היא מכל ספר תורה שתכניס. מי אמר שיקרו בספר תורה שתכניס? מי אמר כמה פעמים בשנה יוצאו בספר תורה? מי לומד מהספר תורה? אף אחד. ממה לומדים לקיים את התורה? משיעורי תורה. לכן קשה להזמין שיעור תורה. כי יש בזה צררה גדול, כי זה המעלה הכי גדולה שיש לנשמה. להביא זמר על 4 דקות, 10,000 שקל, קל שלם. לעשות סעודה עם בלו לבל, באהבה, פותחים שולחן על העני. אחרי 5 דקות אתה בשירותים. אבל לארגן שיעור תורה קשה, יצרה לא רוצה לתת לנו. למה? כי זה המעלה הכי גבוהה שיש אצל הקדוש ברוך הוא. הלוואי שניקח מהשיעור הזה גם את הכיבוד הורים שעליו דיברנו. הנה עכשיו, חס ושלום, חס ושלום, חס ושלום. אנחנו לא יודעים פה מי לא מכבד את ההורים או קצת הפחית בכבודם. אחרי השיעור הזה, אולי יהיה אחד שיכבד מאוד, אולי אחד שיכבד יותר, אולי שיכבד טיפה יותר, אולי שימשיך לכבד. אבל אחרי השיעור הזה פחות רע ודאי נעשה, יותר טוב ודאי שנהיה. אבל לא נהיה יותר רעים. אלא אחרי שיעור תורה תמיד יוצאים יותר טובים. כי שיעור תורה יש לו מטרה אחת, אולי שתיים. סור מרע ועשה טוב. שזה הגעתי לכאן היום. לנסות ככה להסיר אותנו מהרעות שאנחנו דבוקים בהן. ולעשות טוב אחד לשני. כי אנחנו בדור גמור. אם באה לי בחורה ואומרת לי שאין לה 300 שקל לשבת, והיא מציעה לאיזה מנוול, אם אתה יכול לעזור לי לשבועיים אני אחזיר לך. הוא אומר לה, אל תחזיר לי, קחי את ה-300, רק בואי 5 דקות תיכנסי אליי הביתה. מתקשרת אליי בוכה. אם יש אמא עם 5 ילדים שאין לה איך לשלוח את הילד לבית ספר כסף, ואנחנו לפעמים בזבזים על כל כך הרבה שטויות, אז לאיזה גועל נפש עוד אפשר להגיע? אני הבאתי לכם פה את הספר שכתבתי על האמא והבן. עם האמא בלי עין, מה שסיפרתי לכם, יש פה את הספר הזה להורים וילדים. אני את הספר הזה בדרך כלל מוכר בשיעורים שלי במחירים של 50 שקל. אני לא רוצה למכור לכם את הספר הזה. כל מי שיקח את הספר הזה וייתן תמורתו 50 שקל, 10 שקל מהסכום הזה אני אתן להדפסה חוזרת של הספר, וב-40 שקל נתרום את זה לנזקקים. אם אתם מכירים נזקק אחרי השיעור תבואו תגידו לי, נתרום להם ממה שאספנו. אני לא רוצה לראות בחיים שלי מישהו שצריך עזרה ואני יכול להגיד לו לא, אני רוצה להגיד לו כן. אז אני את הספר הזה מוכר ב-50 שקל, 59 באתר, אני לא רוצה למכור. יש לי אינטרס שהספר הזה יהיה בכל יד ויד פה היום, אני רוצה לתת לכם. הספר הזה יש לו עלות הדפסה, כל אחד פה מבין ויודע. אני לא רוצה להרוויח על הספר, השם עדי מי שמכיר אותי יודע. אני נותן את הלב שלי תמיד, אני מביא בחינם, אני מחלק חינם את אסי, את העדי. אני מחלק חינם את הספר. אני יכולתי למכור לכם, להגיד לכם למחירה, אני לא רוצה למכור לכם. אני רוצה שתעזרו לי לעזור לה. אני אף פעם, מי שמכיר אותי, אף פעם לא אספתי הוראות קבע, אף פעם לא ביקשתי התרמות, לא דמי כניסה, אף פעם. אני משלם משכורות ל9 אנשים, וכל המשכורות שאני משלם, וכל ההוצאות, דלקים, כביש 6, בלי, הכל, זה מאלה שמזמינים שיעורי תורה, היחידים שעוזרים לי להחזיק ארגון גדול כמו שיש. אני לא מחפש להרוויח אף פעם, ברוך השם, יש מי שעוזר לי תמיד. אני מחפש לעזור לאלה שמבקשים עזרה, לא להגיד להם לא. אז בזה שתיקחו את הספר, קודם כל יש לכם את הספר. שנית, בכסף הזה, אני אתן אותו למי שמבקש עזרה וצריך עזרה. אני לא רוצה לספר לכם סיפורים של אנשים שמבקשים עזרה. אבל שבא לי ילד בראשון לציון ומבקש ממני להיות עשיר, אני אומר לו, למה כפרה? מה חסר לך? הוא אומר, אני רוצה להיות עשיר. אני אומר לו, למה? מה אתה רוצה, אוטו? הוא אומר, לא, אני רוצה להיות עשיר. למה? איפה זה היה? בראשון, בנחלת יהודה, בבית כנסת הישן. אמרתי, חיים שלי, למה אתה בוכה? למה אתה רוצה להיות עשיר? אמר לי, הרב רונן, אני רוצה להיות עשיר גדול, תברך אותי. אמרתי, אני אברך, למה? הוא אומר, כדי שלא יהיו ילדים כמוני בגיל 12 שמחפשים אוכל בפחים. כשאתה שומע דבר כזה, בא לך למות. מה שהיה לי באותו רגע, הוצאתי לו, אמר לי, לא, אני לא רוצה תרומה. אני רוצה להיות עשיר. אני רוצה להפסיק להזדקק. אני לא מבקש ממכם כלום. בוא ניתן אחד, נעזור אחד לשני, במקום לזרוק חבל תלייה. הרי אנחנו דור של חבלי משיח.
אחד נותן לשני סמים, זורק לו חבל תלייה. אחד נותן לשני רנטות, כסף בהלוואות בריבית, זורק לו חבל תלייה. זרקו חבל הצלה אחד לשני. הרי יש שני סוגי חבלים. יש חבל תלייה ויש חבל הצלה. תפסיקו לזרוק חבל תלייה. כי אלה שלוקחים כסף ואין להם להחזיר, אלה שקונים סמים, אלה שאתה עוקץ אותם, אלה שאתה גומר אותם, אולי אתה נראה כאילו אתה עוזר להם, אתה מקל עליהם. אתה לא מקל עליהם עם גרם 2-3 של קריסטל, או קוקאין, או זכוכיות, או גרס, אתה לא מקל עליו. אתה גומר אותו ואת ההורים שלו. אתה לא מקל על אדם שאתה מלווה לו כסף בריבית. אולי עכשיו נראה שזה הקלה, אבל זו הקיצה שעוד מדי נדפח לו והוא ימות. תפסיקו לזרוק חבל תלייה אחד לשני. אנשים פה תולים אחד את השני, מתאבדים כל יומיים. אין לילדים אוכל לאכול בבתים. תנו חבל הצלה אחד לשני. קחו את המתנה שהשם נתן לכם, כסף, חוכמה, כל דבר, ותשתמשו עם זה לטובה. אני לא מבקש הרבה, לא בשבילי. יש לנו חבלים בידיים. תפסיקו להתן... בא לי איזה בחור מבת ים, עכשיו הוא לא גר בארץ. אמר לי הרב, אל תראה אותי ככה, אני תורם 40-80 אלף שקל בחודש למשפחות. אמרתי לו, פלוני, אבל אתה אוסף 30 אלף שקל קו יש לך. 30 אלף קו, אתה אוסף 400 אלף שקל רנטות. אתה משווה 400 אלף שקל רנטות ל-40 אלף שקל צדקות? אתה מבין שאתה הורס 400 משפחות? גומר 400 משפחות? אבל 40 אתה מציל, מה עשית בזה? התחננתי אליו שיעזוב, הוא לא עזב. בסוף הוא הסתבך פה באיזה עניין ועזב לחוץ לארץ. והם אומר לי, תודה רבה על השיחה. קהל קדוש, אני מבקש ממכם, באר יעקב, אני סיימתי. אני לא רוצה ממכם כלום. אני רוצה אחרי השיעור הזה פשוט שאני יותר טובים אחד לשני. פשוט שנאהב אחד השני יותר. הנה, השתבח שמולד, אני מגיע לכם מאוטו שלי. זה 5 אנשים שקנו לי את האוטו. למה הם יודעים לאן אני נוסע? אז עזרו לי. וככה אנחנו בחיים, תדיח פעם היה, אני לא יודע, יש פה מבוגרים אולי. אחד היה מגדל עגבניות, אחד ירקות, אחד מגדל זה, מחליפים אחד עם השני. עוזרים אחד לשני, לא קצים אחד לשני. תעזרו אחד לשני. תתנו יד אחד לשני. תנו חבל אחד לשני. אתה רואה ילד שיש לו בעיה עם כיבוד הורים, קח אותו לשיעור תורה. אתה רואה אחד שחסר לו עזרה, תעזור לו. אתה רואה אחד שצריך שיחה, שמע אותו. למה באנו לעולם? לעשות רע? הרי טוב שם משמן טוב. מה בסוף יגידו עליך? אתה תתבייש אם יגידו לך את הרע שעשית. בסוכת אבלים פעם מדברים רע על בן אדם. נגיד עכשיו, נפטר אדם שהיה סוחר סמים. נו, אני אעמוד פה עכשיו עם מיקרופון. אח שלכם היה סוחר סמים גדול. וואלה, היה לו קו, היה לו, וואלה, תקשיב. הטלגרם היה, איזה מה, ואיזה חומר, בן פורת יוסף. אתם תרביצו לי. לא שאתם יכולים, אבל הייתם רוצים. אתם תסנאו אותי. אבל לא שיקרתי, אח שלכם היה מוכר סמים. למה אתה אומר את זה עליו? כי הוא היה מוכר סמים. לא, תגיד דברים טובים. אין מה להגיד, זה מה שהוא היה, סוחר סמים. למה אתה מתבייש בזה? לא, כי זה לא דבר טוב. אז למה לא התבייש את השואה החיים? עכשיו אתה מתבייש. אתה מבין שזה לא טוב, וזה לא מזכירים בסוף. אז למה לא התראת בו לפני? איך כתוב? טוב שם משמן טוב, מה המשך עשי? יום המוות מייבלדו. מתי מגלים מה היה טוב? פה, שנפטרים. בוא נראה מה מדברים עליו. אף אחד לא מלכלך בבית אבלים על עבירות שאדם עשה. כולם משבחים את המצוות שלו. כי רק מצוות מעלות, עבירות מורידות, ואם מורידות, למה להזכיר? אז למה לעשות? בר יעקב, אם מישהו נפגע ממה שאמרתי, באמת מהלב, אני מקווה שפגעתי בול. קהל קדוש בר יעקב, תודה ששמעתם אותי, שמואל, שניפגש רק בשמחות, בבשורות טובות, אסי, אני אוהב אותך, אהבת נפש גדולה, אינה תלויה בשום דבר. חיים נגרין, אהבה שלי, אוהב אותך, זבולונצ'יק, תודה. כל מי שפה נמצא ולא אמרתי את השם הוא לא מכיר, תודה על התמיכה, על האהבה, על השמיעה, על זה שהייתם בשיעור. ברוכים תהיו בכל הברכות, שיהיו בשורות טובות, ישועות ונחמות, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכור ישראל. ולפיכך באים תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו. הגדיל תורה ויאדיר קדיש. אם גם אתם רוצים להיות שותפים איתנו במתן החסד ובהפצת התורה והיהדות של הארגון, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר, שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63, כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק.
רוצים גם אתם לארגן שיעור ולהזמין את מזכה הרבים הגדול, הרב רונן שאולוב שליטה, לבית הכנסת בעירכם? אם גם אתם רוצים לארח את כבוד הרב רונן שאולוב שליטה בביתכם לשיעור תורה, בכל נושא שחפץ לבכם, כדי שנמשיך בכל הכוח לזכות את ישראל ולהגדיל תורה ולהאדיר. שלחו הודעה או התקשרו עכשיו למספר 052-977-1033 או 050-63-222-63. כי את המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. הספר הזה הרגע שקראו לי הוא ספר מאוד מרגש, גם מלמד אותנו שצריכים לאהוב את ההורים שלך ולא להתבייש מהם מאוד, וזה הספר הכי מרגש בעולם. אז שתדעו שכולם, הספר הזה זה המתנה הכי טובה שקיבלתי בעולם. תמיד רצית שיהיה